לציבור ההורים והמשפחות שנמצאים כאן, כמובן בעיקר אתם הסטודנטים שעמלתם ובאים לקצור קצירה ראשונה קצת מבריא אמרתם. אנחנו שגורה בפינו אותה מילים, שגורים בפינו אותה מילים ששאל אביך ויגדך, זקניך ויאמרו לך. והתאפיין הפסוק הזה, ושאל אביך ויגדך, הגדה, הגד של האב, וזקניך ויאמרו לך, הזקנים עם האמירה. ותהיתי מה ניסו או מה חבוי בתוך המילים הללו. חשבתי לומר שההגדה עם ההי, יש בה משהו מן העבר, סיפור של העבר, כמו שאנחנו גם משתמשים בהגדה של פסח, שמספרים את סיפור אבותינו במצרים. ואת זה דווקא מעניין, אנחנו שואלים את האב, שאל אביך ויגדך. ואת הזקן, את זקני הדור, אנחנו שואלים, ויאמרו לך, יאמרו לנו מה לעשות, יאמרו לנו דווקא את העתיד. ראיתי את הקשר ההדוק לבין מה שאנחנו אולי חושבים ורואים. אנחנו בדור העכשווי צריכים באיזשהו מקום לספר את העבר. ואנחנו לוקחים את אנשי העבר, את הסבים והסבתות, את הדורים, את הדורות הקודמים, ומתוכם, בדרכם, לומדים את העתיד. אנחנו לומדים על תקופת השואה בשם עולם, לא על תקופת הסבל והרוע והטרגדיה, אנחנו לומדים בשם עולם, וחוקרים בשם עולם, וכותבים בשם עולם, את שאלת ההתמודדות בתקופת השואה. את השאלה הזו, שהיא איננה נעצרת בשאל אביך ויגדך, של סיפור העבר, אלא תמונה בה במישרים גם, זקניך ויאמרו לך העתיד. התובנות שאנחנו רואים מתוך הדברים הללו, באותן שאלות של ערכים ודילמות, של מוסר וזהות, של צלם אדם בכלל בתוך התופת האנושית הגדולה ביותר שאפשר לתאר, אין בהם אלא להדריך את חיינו לעתיד. אתם הסטודנטים והסטודנטיות שהשתתפתם בתוכנית ושילבתם. שילבתם מצד אחד את שאל אביך ויגדך, למדתם על העבר, ומשכתם ולאחזתם בידכם את העת כדי לכתוב עבודות, ועבודות מעניינות ומרתקות, אני חייב לומר, שכשחשבנו כבר וחושבים לפעמים אנחנו שבאים מתוך התחום של היסטוריה, שאנחנו כבר יודעים רבות, אנחנו צריכים אתכם, הסטודנטים הצעירים שבאים לא מתוך התחום הזה, פתאום לפתוח בפנינו אפיקים חדשים. יש כאן סטודנטים שכתבו בנושאים שונים, אני רוצה אולי לציין אחת הסטודנטיות, את אפרת, שכתבה בנושא של חזנות בתקופת השואה. חשבתי שאני יודע משהו, למדתי שאני לא יודע. פתאום להכיר את העולם הזה, עולם שלם של בעלי תפילה וחזנים בתקופת השואה, אפיקון, ערוצון, שלא טרחנו לפתוח אותו. והיום רק הבנו עד כמה צריך לפתוח אותו. וכל אחד ואחד מכם הכותבים והכותבות פתח בפנינו עוד צוהר ועוד דלת ועוד מקום. אני בטוח שהפתיחה הזו איננה רק פתיחה עבורנו, היא פתיחה עבורכם, היא פתיחה שתלווה אתכם בחייכם אתם, בחייכם המקצועיים והאישיים, בשאלות, דילמות, הכרעות קשות שצפויות לעמוד בדרככם, אותם שאלות וערכים והכרעות שדנו ולמדנו בהם, בקצה הקיום האנושי אין בהם אלא לעמוד לימינכם ולהדריך אתכם כיצד לנהוג ומה נכון לנהוג. אני בטוח שהפכתם להיות הגשר האמיתי בין סיפור העבר להנחלה בהווה ובעתיד. עצם עשייתכם ושותפותכם בתוך הפרויקט הזה זה כבר הגשר, והמשימה האישית שאני בטוח, כפי שאני רואה גם משנה קודמת, של סטודנטים וסטודנטיות שלקחו את זה ברמה האישית למעורבות בתחומים הללו של החדרה והטמעה, של שאלות ערכים ומוסר שעולות וצצות מתוך תקופת השואה, בתוך הציבור הכללי, וכפי שכבר ציינו גם קודמיי, עד כמה בפרויקט הזה מוטמעת המשאלה והמשימה להטמיע ערכים ותכנים בציבור הכולל. תודה רבה, ואני רוצה לנצל את ההזדמנות גם להודות למשפחת אופן, שנטלה חלק בתוך קרן המלגות המרכזית שלנו, והרימה אגף בתוך הקרן הזו של מצוינים, שיבואו גם לידי ביטוי
בערב הזה, באותה קרן לזכר הוריהם, הרב מנחם.